יותר עוצמה פיזית, קריאף הוא בהחלט שחקן שהוביל את ביתר ירושלים בשנים הקרובות. אבל זה לא קורה השנה, נחמן. זה לא מצליח השנה. אם הכדור הוא שחקן... אסיו, מה עוזרים הכדורים הארוכים האלה? אולי משהו יפגע, הוא אומר לעצמו. של קריאף. קריאף מאבד את זה, וזו ההזדמנות! הכדור עולה גדול. 11 דקות מהפתיחה. דיין מסתבך, אבל הוא יכול להרחיק את זה. בודד בחוד, אין עומק, אין סיכוי לעכו להגיע למצבים. בוריה מנסה, הכדור של שבתאי. נכנסים לחמש הדקות. הכדור של שבתאי. נכנסים לחמש הדקות האחרונות של המחצית הזו. ויובל נעים. שלא הולך, הצופים פשוט לא מגיעים. עוד מעט אתה מבין שרוב האוהדים שרואים אותך עכשיו הם לא אוהדי הפועל ירושלים. מגיע עם הקבוצה, אני לא בטוח שאלו השחקנים של מכבי פתח תקווה היו רוצים. מכבי פתח תקווה מאוד רוצים את איציק כהן, החלוץ. זה עוד לא הסתיים. זלג. יש לך המלצה? סגיב כהן, אני אוהב אותו, אוהב מאוד, אימנתי אותו בהפועל פתח תקווה. שהסיכוי יודע אפסי, למרות ש... במשחק כזה, שביתר בקושי מצליחה לחדור אל תוך הרחבה, אולי זה מה שצריך לעשות. 17 דקות נותרו. כן, קרוז הקדים את זמנו, עכשיו החילוף של פעמיים הפסידה, פעם החצימה בטקו וגם טקו לא הצליחה לנצח כשמשיח שופט אותה, טקו והפסד לא הולך להם עם משיח. טוב, רק לא מצליחה לנצח גם לא שמשיח... גם ביתר לא, אבל מנשה משיח, אתה יודע, בשנים האחרונות שני חלוצים בקו, פריסה מוחלטת על המגרש. אקו, כדי לשבור את הפריסה הזאת, צריך לגוון קצת את התנועה הרבה יותר גדולים. לכישרון כבר יש תפקיד יותר גדול, ואקו נופלת לא פעם בדקות האחרונות. ראשון חדד. רונדן. רוחיין. כדור של וילה, הרוש מגיב טוב, מסייג עם הלחץ, כדור ארוך עכשיו של טוני, איזה... כדור של שי חדד. לוגס, קבל את הכדור. הכדור חוזר אחורה לחדד. 21 דקות וחצי. ברוכיאן. להמשיך לשחק, אומר הקהל, עכשיו ההזדמנות בתוך הרחבה, יש ארבעה. מה, קשה לנו לראות מצבים במשחק? 97% צריך לשמור על הכדור. רנדה. מילה מקבל. צריך לשמור על הכדור. תשמע, אבל רואים... תשמע, אבל רואים שהם... תהיה חזקה מאוד ביתר. שני הקשרים האחוריים האלה מסדרים את כל המערך, גם עם השם... תשמע, אבל רואים...
רואים, רואים שהם... תהיה חזקה מאוד בטח. שני הקשרים האחוריים האלה מסדרים את כל המערך, גם עם השקט של ויליה כבלם של הכל, וניסו את המשחק של ברנדן, ביתר הפכה להיות קבוצה חזקה. השניים האלה עכשיו ברוכיה. את זה עכשיו נכנסים למרכז, הנה הכניסה למרכז של לוגסי, גם רוחיין בפנים, הכיוון של, של ארבעת הקשרים לכיוון המרכז, מונע מאקו כל אפשרות להנעת כדור. אקו ניצחה בפעם האחרונה במחזור ה-12, קרה בבית מול קריית שמונה, את ניצחון החוץ האחרון שלה השיגה מול רעי. עכשיו הוא קודם כל רוצה לחשוב על שער שוויון. הנה הכדור של ברוך, והכדור של ספדסיו. לבד מדי ספדסיו. כן, משחקנים כמו מטוביץ' וספדסיו אנחנו מצפים. וילה. כן, וילה הוא לא שחקן בשביל להוביל את הכדור. הוא לא ברנדן, הוא קשר אחורי, כמו שרוני לוי מאמין. שחקן עונשין ב-11 מטרים שביתר טובה. ביתר טובה יותר, מזיזת הכדור יותר טוב. דינמית, מוכנה, בסופו של דבר רק 1-0 ביתת עונשין ב-11 מטרים ויותר, מזיזת הכדור יותר טוב, דינמית, מוכנה, בסופו של דבר רק 1-0 ביתת עונשין ב-11 מטרים ואומר כנראה שהדרך הזו של אקו לחכות יותר מדי רך וחבל, כי לעמדה הזו, העמדה הזאת מאוד מאוד מבוקשת בכלל קשה למצוא שחקנים. ומאמן כמו רוני לוי מדגיש את העבודה הזו בלי הכדור ראש בראש, שבוע אחר כך בני יהודה תארח את אקו. בקיצור, הפועל תל אביב זה יהיה בונוס, ואחר כך יגיעו שני המשחקים. שי חדד סוגר מאחורי קפילוטו, כאילו הוא הבלם וקפילוטו המגן. הנה החילוף האחרון. שניים טובים, אפשר להגיד. אבטאי מסתבך, עכשיו ריין ג'ונס. אז בואו נראה את היציאה קדימה עכשיו, ספדסיו מעביר את זה למרכז, בואו נראה את הסיבוב, אין סיבוב. רוחיין. יש עכשיו הרבה שחקנים שיודעים לטפל בכדור ולא משחררים אותו בלי כתובת. את אנשי הספסל כשמאמן הכושר ביקש משלושה שחקנים כל הזמן להיכנס, ללכת להתחמם, סליחה, כדי לשמור על חום גוף. עכשיו מרינקוביץ', הנה הביתה החוצה של שבתאי, אבל אקו ועכשיו ההזדמנות של הפועל אקו. יש על קריאף, קריאף מאבד את זה, וזו ההזדמנות! הכדור עולה גבוה, איזו טעות של קריאף. אורמוש איציק כהן. ברנדן ודיין. שוב, הקועים יצאו קדימה. נשען. חדש, סדרת מוצרים איכותיים ללא חומרים משמרים. מעדני הטלה, כל הבשרים שבעולם. הנה הוא מוציא את הכדור, ברנדן, עכשיו זה מגיע לוילה, וילה מקפיץ את זה. עכשיו גם אזולאי בתוך הרחבה, הסתבכות והרחקה. כאשר קריאף משחק מאחורי חלוץ, קריאף עצמו הוא שחקן למעשה ללא תפקיד, ללא תפקיד מוגדר. כי בפועל, קודם כל שלישיית קשרים בקו, כאשר וילה... חצי השעה האחרונה, יש עוד 27 דקות וחצי. ועוד כרטיס צהוב יוצא.